עוד 3 נושאים שלא עשיתי בווידאו הראשון, וברכת המזון פשיטה, זה גם כן פשוט. הרי זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה. כי מה מחייב ברכת המזון? אכילת לחם, ולא זמן. זה לא מצוות עשה של זמן גרמה, זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה. אומרת הגמרא, אף על פי כן הייתי חושב, מהו דתימה, מה הייתי חושב, אם המשנה לא הייתה כותבת שנשים חייבות בברכת המזון, הואיל וכתיב בתית השם, הפסוק פה, ויאמר משה בתית השם לכם בערב, בשר לאכול ולחם בבוקר לסבוע, הייתי חושב שבגלל שמשה אומר שאוכלים לחם בבוקר, אולי זה דומה למצוות הזה של הזמן גרמה, כי כתוב את הפסוק הזה. You do not have to know this פסוק by heart. do not. אז הייתי חושב שזה כמו מצוות הזה של הזמן גרמה, לכן המשנה מלמד אותנו, נשים חייבות בברכת המזון, זה לא מצוות, זה לא דומה למצוות הזה של הזמן גרמה. So once again, מהו דתימה, מה הייתי חושב, הואילו כתיב בתית השם לכם בערב בשר, שנקבל במדבר, זאת אומרת, בשר בערב לאכול, ולחם בבוקר לצבוע, ונקבל לחם בבוקר כדי להיות שבע. This לחם, by the way, זה המן שקיבלו במדבר, הייתי חושב שזה כמצוות עשה של זמן גרמה, זה דומה למצוות עשה של זמן גרמה, דמי זה דומה למצוות עשה של זמן גרמה, כמה שמולן, זה לא דומה למצוות עשה של זמן גרמה. Don't be confused. אמר רב עדה בר אבא, דבר חדש, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה. קידוש היום זה קידוש שאומרים בליל שבת על היום, ה-24-hour יום של שבת, זה קידוש. מהו המקור? מהו המקור עוד פעם למצוות קידוש? המקור הוא הפסוק בשמות בעשרת הדיברות, זכור את יום השבת לקודשו. היום הזה זה ה-24-hour יום שצריכים לזכור את השבת בדיבור, כמו שזוכרים את עמלק בדיבור, קוראים פרשת עמלק, כמו שזוכרים את יציאת מצרים כל יום, שאומרים הפרק השלישי של שמע אני השם אלוקיכם אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זכור זה לא רק לזכור במוח, זה לזכור בפה. צריכים דיבור, צריכים לומר קידוש. אומר רב עדה בר אבא, נשים חייבות במצוות קידוש דבר תורה. שואלת הגמרא, אמי, מדוע נשים חייבות בקידוש? מצוות עשה של זמן גרמה הוא, וכל מצוות עשה של זמן גרמה נשים פטורות. מהו הזמן שגורם למצוות קידוש? Obviously, שבת. ליל שבת מתחיל, אני חייב לומר קידוש. זה מצוות עשה של זמן גרמה. אמר אביי, don't worry about it. הם חייבות רק מדרבנן. אומר רבא, אמר לי רבא, what? והדבר תורה כאמר, איך יכולים לומר שהכוונה של רב עדה בר אבא זה היה שנשים חייבות בקידוש היום מדרבנן, הרי הוא אמר דבר תורה, how can you get more simple than that? זה מצווה מן התורה. ועוד, אומר רבא, יש לי עוד שאלה, כל מצוות עשה נחייבו מדרבנן? האם אתה חושב שכל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים חייבות מדרבנן? האם נשים חייבות בתפילין מדרבנן? האם נשים חייבות בשופר, בסוכה מדרבנן? לא. כל מצוות עשה שזמן גרמה נשים פטורות, period. אומר רבא, אלא אמר רבא, זה לא הכוונה. באמת נשים חייבות מן התורה דבר תורה בקידוש. מדוע? אמר קרא, כי הפסוק אומר זכור את יום השבת, זכור ושמור. כל שישנו בשמירה ישנו בזכירה. כתוב גם זכור וגם שמור, איפה? באותם 10 הדיברות שכתוב בשמות, זכור את יום השבת לקודשו, בדברים כשכתוב 10 הדיברות, כתוב שמור את יום השבת לקודשו. מה זה שמור את יום השבת לקודשו? Notice it's red, כי זה מצוות לא תעשה. זכור זה מצוות עשה. שמור זה מצוות לא תעשה, לא לעשות מלאכה. למה? כי הרי שמירת שבת זה מי שלא עושה מלאכה בשבת. אנחנו אומרים על אדם, הוא שומר שבת, means הוא לא עושה מלאכה. He doesn't drive, he doesn't turn on the lights בשבת, נכון? השמירת שבת זה לא לעשות מלאכה. השם אמר אותם בדיבור אחד נאמרו. השם אמר זכור ושמור. I can't even do it. זכור את יום השבת לקודשו ושמור את יום השבת לקודשו, הוא אמר אותם באותו זמן. ובגלל שהוא אמר אותם באותו זמן, זה כאילו שהם נכתבים אחד ליד השני, כי הם נאמרו על ידי השם באותו זמן. וזה הקש חדש. A new kind of הקש. שאף על פי שהם לא אחד ליד השני בתורה, אחד בשמות ואחד בדברים. Yes, you do have to know that. And yes, you do have to know these פסוקים by heart.
אף על פי כן שהם לא אחד ליד השני, זה הקש, כי השם אמר אותם באותו זמן. ולכן אומר רבא, באמת, נשים חייבות בקידוש, כי הן חייבות בשמירת שבת. וכל מי שחייב בשמירת שבת, לא לעשות מלאכה, חייב גם בקידוש. Going back to our גמרא, לכן אומר רבא, אלא אמר רבא, אמר קרא, הפסוק אומר זכור ושמור. והם לומדים מזה, כל שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. כל מי שחייב בשמירת שבת, לא לעשות מלאכה, חייב בזכירת שבת, לא אומר קידוש. והני נשי, ונשים האלו, these women, all women, הואיל ויתנהו בשמירה, בגלל שהן חייבות בשמירת שבת, לא לעשות מלאכה, יתנהו בזכירה, הן חייבות בזכירת שבת, לומר קידוש. אמר לי רבינה לרבא, דבר חדש על ברכת המזון. נשים בברכת המזון, דאורייתא או דרבנן? רגע אחד. במשנה כתוב שנשים חייבות בברכת המזון. What's your problem? לא, הוא לא שואל האם הן חייבות. הוא שואל פשוט, האם נשים חייבות בברכת המזון מדאורייתא או מדרבנן? Notice the little star here. If you don't know what the star means, you didn't listen to my first video. כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. זה המקור לברכת המזון. Do I have to know this pasuk by heart? Yes! ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. You should know it, כי זה בברכת המזון. אומר רש"י, מה השאלה בדיוק של רבינה כשהוא שואל האם נשים חייבות בברכת המזון מדאורייתא או מדרבנן? השאלה תלוי בפסוק הזה. What? I'll tell you. כתוב בהתחלת הפסוק ואכלת ושבעת וברכת. אבל כתוב בסוף הפסוק שברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. And those imply two different things. ואכלת ושבעת וברכת אומר לי שאם אני אוכל ואני שבע, ואומרת הגמרא שהשביעה הזאת אומרת שאני אכלתי לחם, לא רק אכלתי לחם, אכלתי כביצה של לחם, כמו ביצה, כמו אכילת ביצה, the size of an egg של לחם. ואכלת ושבעת, אם אכלת ואתה שבע, אז וברכת, אתה חייב לברך את השם. זאת אומרת שמה גורם למצווה של ברכת המזון? אכילה ושביעה. מצוות הזה שלא הזמן גרמה. That would mean נשים חייבות מדאורייתא. That would be perfect. אבל לא רק כתוב ואכלת ושבעת וברכת, אלא כתוב על מהו הברכה, ברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אני מברך את השם על הארץ, על ארץ ישראל שהוא נתן לי. ורק אנשים, גברים, men, קיבלו חלק בארץ ישראל. אז אולי, שואל רבינה, אולי נשים שלא קיבלו חלק בארץ ישראל, נשים אולי פטורות מן התורה, ורק חייבות מדרבנן בברכת המזון. האם התחלת הפסוק קובע, שזה מצוות הזה שלא הזמן גרמה, ואין חייבות מן התורה, או סוף הפסוק קובע, that's what decides. כי מברכים על הארץ הטובה, ואין לנשים חלק בארץ ישראל. That's not so strange, כי בעבר, not in the 20th century, or the 21st century, הנשים לא היה להם שום מקום בכל מקום. הבעל יש לו property, הוא נותן לאשתו להשתמש בזה, אבל זה שייך לבעל תמיד. אז רק אנשים קיבלו חלק בארץ. You did learn about בנות צלפחד, we ran over that when we learned it. בנות צלפחד קיבלו חלק בארץ ישראל, אבל זה החלק של האבא שלהם. Rashi mentions it, we didn't really learn so much, so let's move on. שואלת הגמרא, למאי נפקא מינה? מה זה למאי נפקא מינה? מה הפירוש למאי נפקא מינה? מה ההבדל בהלכה? מה יוצא מזה? What comes out of this whole question? מה ההבדל בהלכה? אם הן חייבות מדאורייתא או חייבות מדרבנן, doesn't matter. הן חייבות. Who cares אם זה דאורייתא או דרבנן? אומרת הגמרא, it matters. למאי נפקא מינה, מה ההבדל בהלכה? לאפוקי רבים ידי חובתם. האם נשים יכולות לאפוקי, להוציא רבים ידי חובתם? What does that mean? Okay? האם נשים יכולות להוציא איש בברכת המזון? האם היא יכולה?
האם היא יכולה לומר את הברכה בשביל אחר? We know from הלכה שאדם יכול לצאת במצווה בעצמו, לקיים את המצווה בעצמו, and sometimes כמו בקידוש, אני מוציא אדם אחר במצווה. אני מוציא, כמו האבא מוציא אתכם בקידוש. האם אישה יכולה לומר ברכת המזון in this case בשביל איש? אם היא חייבת מדאורייתא כמו האיש, אז היא כן יכולה לומר את זה בשביל האיש. אם היא רק חייבת מדרבנן, לא כמו האיש, אז היא לא יכולה להוציא אותו. כי רק אדם שחייב באותו דרגה, on the same level, יכול לומר את זה בשביל אדם אחר. לא יכולים לומר ברכה בשביל מישהו אחר אם אני לא חייב כמו האדם הזה. לא יכולים להוציא אותו אם אני לא חייב באותה דרגה. אם היא חייבת מדרבנן, היא לא יכולה לומר ברכת המזון בשביל איש. להפוקי רבים ידי חובתם. אמרית בשלמה, אם אומרים, זה בסדר, אני מבין, שהן חייבות מדאורייתא, עתיד דאורייתא ומפיק דאורייתא. אז היא חייבת מדאורייתא, היא חייבת מן התורה, היא יכולה לבוא ולהוציא, למפיק means להוציא את האיש, לומר ברכת המזון בשביל האיש. אלא אמרית דרבנן, אבל אם אומרים שברכת המזון היא אישה רק חייבת בה מדרבנן, אז הווה אינו מחויב בדבר. That means מן התורה, היא לא חייבת בכלל מן התורה, והאיש חייב מן התורה. איך היא יכולה לעשות את זה בשביל בעלה, אם היא לא חייבת באותה דרגה? She can't represent him, אם היא לא כמו הוא. We had a דוגמה, we had a משל, על בן שהוא לא, בן 18, הוא לא יכול להצביע, he can't go to vote for someone else, even if he has the legal responsibility to represent them. אם הוא לא בן 18, הוא לא יכול לעשות את זה בשבילו, כי הוא לא חייב, הוא לא מותר לו אפילו להצביע תבוא. בכל שאינו מחויב בדבר, אם אדם לא חייב מן התורה, אינו יכול, אינו מוציא את הרבים ידי חובתם. לא יכול לומר את זה בשביל האיש. מה היא שואלת גמרא? מה הדין פה? מה התוצאה? What's the answer? האם אישה יכולה להוציא איש או לא יכולה להוציא איש? תשמע, בואו ולמד. באמת אמרו, זה ברייתא, באמת אמרו, בן מברך לאביו, בן יכול לברך בשביל האבא שלו, ועבד מברך לרבו. ועבד יכול, that's not for us, the most important thing is, ואישה מברכת לבעלה. פה כתוב שאישה יכולה לברך ברכת המזון בשביל בעלה. אבל, אומרת הגמרא, אמרו חכמים, תבוא מאירה לאדם שאשתו ובניו מברכים לו. אבל אם אדם לא יודע ברכת המזון בכלל, והוא לא יכול לומר את זה בעצמו, that's embarrassing. אומרים חכמים, you should be embarrassed, you should be actually cursed. תבוא מאירה, you should be cursed. אם אתה צריך אישה, in those days was not educated, או הבן שלך, קטן, מברך בשבילך, you should be embarrassed. אתה לא יכול להגיד ברכת המזון בעצמך, but the main thing here, that's why I put in parentheses, the main thing here is, ואישה מברכת לבעלה. פה רואים שאישה יכולה לומר ברכת המזון בשביל אישה. We said שהנפקא מינה ההבדל היא האם אישה יכולה להוציא את איש ברכת המזון, ואם היא כן יכולה, that means it's דאורייתא. אומר לגמרא, isn't this good proof? שאישה חייבת מן התורה כי היא יכולה להוציא את בעלה. אומר לגמרא, not exactly. זה לא בדיוק ראיה טובה. מדוע? אומרת הגמרא, כי בברייתא גם כתוב שבן מברך לאבא. בן שהוא קטן אומר ברכת המזון לאבא. Now, בן שהוא קטן לא חייב בברכת המזון מדאורייתא, אבל כתוב פה שהוא יכול לברך ברכת המזון בשביל האבא. How could that be? הרי הבן רק חייב מדרבנן, בגלל חינוך. We learned שחינוך זה מצווה על ההורים ללמד לילדים שלו, true, וזה גם מצווה על הבן לקיים את המצוות. You have to do מצוות when you're קטן, to get used to it. זה מצווה דרבנן שקטן חייב במצוות. אבל בן רק חייב מדרבנן בברכת המזון. איך הוא יכול להגיד ברכת המזון בשביל האבא? And if you solve that problem, you might come to the conclusion שכמו שבן רק חייב מדרבנן, גם אישה רק חייבת מדרבנן. What's the reason? I'm so glad you asked me that. אומרת הגמרא, מדובר במקרה, הכא מעסקינן. מה המקרה פה? כגון שאכל שיעורא דרבנן. האבא רק אכל שיעור שעליה הוא חייב מדרבנן בברכת המזון. recall שאמרנו ואכלת ושבעת וברכת. אני רק חייב ברכת המזון אם אכלתי כביצה של לחם. אבל אם אדם רק אכל כזית של לחם, הוא רק חייב מדרבנן. אז יכול להיות שכמו שבקטן אנחנו חייבים
חייבים לומר שהבן מברך לאבא רק אם האבא אכל שיעור כזית, והאבא חייב מדרבנן וגם הבן חייב מדרבנן, ולכן הבן יכול לומר ברכת המזון בשביל האבא. But what that also means זה שאולי אישה לא חייבת מן התורה, אולי אישה רק יכולה להוציא את בעלה רק אם הוא אכל כזית, כמו שהקטן רק יכול להוציא את האבא כשהוא אכל כזית.